ברוכים הבאים לעוד חוליה בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילוא. ספציפית, אנחנו היום בשרשרת 55 סרנדיפיטי, וכאן אנחנו מדברים על אירועים מקריים בחיים שהשפיעו על אנשים רבים דרך המתכון למודעות וידע. המתכון לסרנדיפיטי הוא מבית היוצר של דוקטור תמרה טילמן, שמלמדת את פילוסופיית יקום מקביל להרחבת הפוטנציאל האנושי, ואנחנו שנינו אגב למדנו אותה. אני סיימתי לא מזמן וגם התראיינתי לא מזמן, אז אני מאוד מאוד מתרגשת להיות פה. יש לי את העונג להכיר לכם את נחמה עידו, יועצת כלכלית לאנשים שמעוניינים בזינוק פיננסי, מפיקה אירועים, לשעבר שדרנית ברדיו חברתי, מתגוררת נכון. בפירנצה ועושה בנוסף לייעוץ הפיננסי גם ליווי לחוויית טעם וריח ורוח בפירנצה, וריח גם. כן. נחמה, בואי תציגי את עצמך, ואולי גם תסבירי מה זה זינוק פיננסי ואיך עושים אותו. אוקיי, אז נעים מאוד, ותודה על ההזמנה. אה, הדקה הראשונה, גם כשדרנית ברדיו החברתי, תמיד הייתה מרגשת, ואיך שעוברים אותה, אז הדברים זורמים. להציג את עצמי, נתחיל מזה שאני טיפוס של גם וגם וגם, כך שאני עושה הרבה דברים בחיים. שאם אני לוקחת את הדברים המרכזיים, אז הראשון זה ייעוץ כלכלי, כל העולמות הפיננסיים, ייעוץ כלכלי למשפחות, לעסקים, לזינוק, כשהמטרה היא לעשות סדר. ברגע שאנחנו עושים את הסדר הכלכלי, רואים את הנתונים, הנקודת פתיחה שלנו היא הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר ברורה לנו, וגם אנחנו יכולים מהנקודה הזאת ליצור להגדיר את היעדים ולחתור אליהם. אז זינוק פיננסי מבחינתי מדבר על זה של להבין את הנתונים דרך אותה עשיית סדר, ומשם לזנק לעבר אותם יעדים שאם זה המשפחה, אם זה היחיד ואם זה העסק רוצה להשיג אותם. יופי, אני ממש לא באה מהעולם הפיננסי, אז כל מה שתגידי זה מבחינתי מלמד. תודה. אז בעצם אני שומעת שאת גם וגם וגם. נכון. אה, אז בואי תספרי קצת על, יש לך גם עוד איזשהו תחום שאת עברת, אחר כך אנחנו נדבר יותר על זה, אבל מאז שעברת לפירנצה, את ממשיכה לעשות את כל הדברים שאת עושה, אבל נכון. יש לך גם עוד איזשהו משהו חדש שהוספת לצלחת שלך, נכון? נכון. אז אם לפני שנתחיל, נגיע לפירנצה, התוכנית הרי מדברת על מקריות וסרנדיפיטי, וגם ההיכרות שלי עם תמרה התחילה במקרה. הייתה שדרית ברדיו החברתי, שתמרה הייתה אמורה להתראיין אצלה, זה לא כל כך הסתדר, ודרך, במקריות היא הגיעה אליי, ושאלה אותי אם אני פנויה לראיין אותה. באותו שבוע הייתה מיועדת להיות מרואיינת אחרת לחלוטין. ידעתי שבאיזשהו מקום הרגיש לי שהיא לא תגיע. בשיחה עם תמרה אמרתי לה שתני לי לבדוק, חוזרת אלייך, ובאמת אחרי יום אמרתי לה, המשבצת פנויה, ובשמחה אני אראיין אותה. מכאן זה התגלגל להכיר את תמרה, להגיע לקורס סיכום מקביל, להבין מהי שאלת טילמן, שדרכה גם כל ההתפתחות הזאת של לשים לב למקריות, לשים לב לדברים שאנחנו, על פניו זה הכי סטנדרטי והכי יומיומי, ועל הדרך זה קורה, כך שזה חידד את המקום הזה של מקריות אצלי ולשים לב לדברים האלה, שאין, בסופו של דבר אין מקריות אנחנו רואות, וזה גם מה שהביא אותי לאותו רילוקיישן לפירנצה, דרך שאלת טילמן, שהבנתי שאני צריכה לעשות מעבר למדינה אחרת, לארץ אחרת, לעיר אחרת, ושם לפתח דברים חדשים. נדבר עכשיו על וואו. כאילו הדבר הנוסף. אני פשוט מסתקרנית גם לשמוע למה דווקא בחרת באיטליה, אבל את יכולה גם ככה להזכיר את הדבר הנוסף. יהיה לנו פה חצי שעה, אבל ככה, את יודעת, בנאצ'ל, מה שנקרא. למה איטליה? איטליה זה גם במקרה. רציתי משהו שהוא באירופה, שמבחינת
הגעה לארץ יהיה נגיש יותר. אני עובדת עדיין עם לקוחות ישראלים, וכן חשוב לי במידת הצורך להגיע לארץ כשצריך. ובנוסף, אמרתי, טוב, איטליה, נשמעת מעניינת, אוכל טעים, אנשים חמים. בוא ננסה. מתוך איטליה זה היה לבחור, להגיד, אוקיי, רומא נראתה לי גדולה מדי, מילאנו תעשייתית מדי, מערבית מדי, מה יש באמצע? פירנצה. משהו גם נשמתי, אני הייתי קוראת לזה, הביא אותי לכאן, המקום הזה של הקסם של פירנצה, רק לעדכן, לא הייתי בה לפני כן, זה לא שעשיתי איזשהו חקר ערים והסתובבתי וראיתי, פשוט משהו אמר לי פירנצה, קניתי כרטיסים, ולכאן וואו. הגעתי. מדהים, אני שומעת אישה שמצד אחד זאת אומרת, יש לה שני כתבים. כותב אחד מחובר, מקורקע לקרקע, עם כל הפיננסים, וההתארגנות שצריך לעבור לדבר כזה, רילוקיישן, לעשות כמו שעשית, צריך להיות ממש מחובר, אי אפשר לעופף בעננים. מצד שני, יש לך כותב אחד שהוא לגמרי אי שם בעולם הרוחני, ובעיניי נכון, זה מקסים, האנשים כמוך הם מאוד נדירים. אני מכירה עוד אחת נכון. כזאת, שהיא חברה שלי, אבל אני רוצה לשאול אותך, אה, איך את ממזגת את שני העולמות האלה? זהו, אז המיזוג של שני העולמות הללו בא לידי ביטוי היום בעסק החדש שאני מפתחת ומתפתחת איתו, שזה החוויות הריחניות, קולינריות, שאני עושה כאן בפירנצה. אה, אני אסביר. אני בן אדם של מצד אחד מספרים, ולעשות את הסדר הכלכלי, להבין את המספרים, ומצד שני אני גם בן אדם נורא של אנשים. בארץ, היום הסדר יום שלי היה מאוד מורכב בלראות אנשים, בלהיות עם אנשים, בלדבר עם אנשים. כשמגיעים לעיר חדשה, מדינה אחרת, אחד הדברים שאני הייתי צריכה לעשות זה, כי דרך אגב הגעתי גם לבד, כן? לא חברים, לא משפחה, פשוט אני ועצמי, זה להכיר קהילה, להכיר חברים, להתחיל לבנות מחדש את כל הדבר שנקרא לזה סוציאליזציה, חברות ומסתובבות. הסתובבתי דרך מעגלים של אנשים שהכירו לי, אנשים אחרים, אז התחלתי גם להסתובב בעיר, לראות את העיר, להתפעם מכל ההיסטוריה שלה, מכל האומנות שיש כאן ברחובות. גם אני יכולה להגיד שבפעם הראשונה, אחרי שנחתתי ושמתי את התיקים באותה דירה הראשונה שהגעתי אליה, ויצאתי לסיבוב, אה, משהו שם הרגיש נורא בבית, נורא מוכר, נורא ידוע. אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להגיד, שוב, לא הייתי כאן. יחד עם זאת, להסתובב ברחובות, להסתכל על הבתים, להסתכל על הסמטאות, נראה לי הכי מוכר, הכי טבעי, הייתי פה. מדהים. וכן, זאת אומרת את אומרת, יש פה מקריות, המקריות שבעצם הייתה לך את ההזדמנות להגיע לאיטליה, מצד שני יש את הערנות, שגם כן דיברנו על זה בקורס של תמרה, נכון, שלהיות ערני להזדמנויות האלה, ולהיות גם ערני, את בעצם אומרת לי עוד איזשהו מימד נוסף של ערנות למשהו הרבה יותר רוחני ועמוק כזה, שגם אין לו תמיד הסבר לוגי, כמו לכל העולם המספרים שלך, כן, שהכל שם נכון. פחות או יותר מסודר. אחד ועוד אחד אה, תמיד יהיה כן, שתיים. כן, אני רוצה להגיד לך שאני בתור בן אדם שהוא גם וגם וגם, אין לי את ההתלבטות הזאת הכל יכול לחיות ביחד. אני באה נכון, מעולם של המוזיקה והמדע והעיצוב, והכל בסדר, כולם חיים ביחד, כמו ילדים שונים במשפחה אחת, כן? נכון. אבל עדיין זה מאוד מעניין, וזה מאוד מרגש גם. אה, אז את מסתובבת לך בפירנצה, ואת כן. עדיין ממשיכה להיות בקשר עם
עם הארץ, עם קליינטים הקליינטים עם בארץ. הארץ, ממשיכה לעשות נכון, את העבודה מרחוק, שזה גם כן נכון, משהו שנכון, מתאפשר די בשנים האלה יותר בקלות, כן? נכון, נכון. ואת ממשיכה דרך אגב לקבל עוד אנשים, זאת אומרת, לקבל עוד קליינטים מישראל, באים אלייך כן, אנשים. כן. אני מבינה אה, שאנשים נשארים איתך ולא עוזבים. לא רוצים לעזוב, לא לא משנה רוצים אפילו שאת לעזוב. בקצה השני של העולם, לא רוצים לעזוב אותך. לא, לא כן. רוצים לעזוב. הייתה, יכולה לשתף שהייתה לקוחה אחת שלרגע זה קצת היה קשה לה הריחוק הגיאוגרפי, למרות ששוב, גם כשעבדתי איתה בארץ, הייתי נפגשת איתה אולי פעם בשנה. רוב העבודה שלנו טלפונית ובזום. אחרי חודש היא חזרה, היא הרימה טלפון ואמרה לי, תחזרי, אני צריכה אותך. זה אחד הדברים שגם למדתי גם דרך יקום מקביל, גם דרך העולם הרוחני, גם דרך העבודה, שבסופו של דבר, ברגע שאני מאפשרת לעצמי להיות בפתיחות, גם דברים מגיעים. דברים שלא חשבתי שיגיעו, מגיעים. זה משהו שהוא מאוד נוגד את עולם המספרים, לא נוגד, עולם המספרים הוא נורא קבוע, נורא, אמרנו, מקורקע. לעומת זה, המקום ולהתחבר יותר לעולם הרוחני, למודעות, לתודעה, מאפשר את הפתיחות הזאת וגם להגיע לפירנצה ולעשות דברים נוספים. אז המקום הזה של אנשים, כמו שאמרתי, אני באמת טיפוס של אנשים, וכשהגעתי לפירנצה וכל ההיסטוריה, כל האומנות, כל מה שקורה כאן הביא אותי גם ללכת ללמוד, לחקור, לקרוא, לראות הרצאות בנושא, שגם שלא במקרה אחד המרצים שמדבר המון על פירנצה הגיע בספטמבר פה לקבוצה והצלחתי לחבור אליהם, ללמוד גם את פירנצה מנקודת המבט שלו, שזה באמת היה מרתק ומעניין, כך השילוב של, אמרתי לעצמי, גם השילוב שלי, של לאהוב אנשים, גם המקום הזה של לראות את העיר מהנקודת מבט שלי, להוסיף לה את התבלון הרוחני, להוסיף את הקולינריה. סלח, כלומר, יש לי גם חברים שהם איטלקיים, נולדו כאן בפירנצה, חלקם גדלו כאן, חלקם הגיעו, אז הם מכירים את הקולינריה הלא תיירותית. הפסטיצ'ריות היותר מקומיות, המסעדות היותר שכונתיות, שזה משהו שמביא פן אחר לכל החוויה של לא לאכול סביב הדוומו או סביב כן. האופיצי, ששם כל המסעדות תיירותיות וכולי. אז השילוב הזה של שני הדברים, וגם החוויה של, אם זה התחיל מזה שגם חברים באו ולעשות להם סיור, יצאו פה עם נפעמים ועם המון ידע, שאמרו לי בסוף כאילו, ביקור כאן, איזה כיף שאת זאתי שהכרת לנו את העיר, כי ראינו אותה בזווית אחרת, בחוויה אחרת. אז שני הדברים האלה הביאו אותי למקום הזה של לפתח את המסע, נקרא לזה, להכיר את פירנצה מדרך דרך החך, דרך המיינד, דרך הרוחניות, כל השילוב הזה מעביר את הבן אדם מעבר למסע של, אוקיי, זה הפסל של דוד, או לצורך העניין הדואמו, מעביר אותם גם חוויה שהיא מאוד אינדיבידואלית לכל אחד ואחד שמגיע אה, למסע הזה, למסע ההיכרות איתי. כן, ואני מתארת לעצמי, לפי מה שאני ככה מתחילה להכיר אותך, שיש לך אינטואיציה מאוד חזקה, נכון? מסתבר, וגם החיבור לאנשים. כן, יש לך כאילו, יש לך את כל הדברים האלה, ואם אני הייתי פוגשת אותך, הייתי מרגישה נורא נוח ללכת איתך, כי קודם כל את יודעת לאן את הולכת, את לא מעופפת, את גם, את קוראת אותי, את יודעת מי אני, את ככה מרגישה שאולי מה שיתאים לי זה משהו אחד, משהו שני, ותוך כדי גם הסיור, בטח יש לנו שיחות מאוד מעניינות, נכון? נכון, נכון. ומעמיקות. אני מתארת לעצמי שאנשים מסוימים באים אלייך, כאילו מי את, תתארי לי ככה את הבן אדם, או האנשים שנמשכים
לעשות את החוויה הזאת שאת נותנת. היום החוויה היא, זה עם ישראלים, זה עדיין, אני קוראת לזה אנשים מהבית. א', גם מכיוון שיותר לי קל כרגע עם השפה, אני לומדת איטלקית, מדברת איטלקית, ויחד עם זאת, להיות פה בשפה, בלדבר שוטף, זה עדיין מצריך ממני יותר, עוד אימון. אז נכון להיום העבודה עם ישראלים שמגיעים לכאן, שרוצים להכיר את העיר קצת אחרת, זה מגיע נכון להיום מהמלצות מפה לאוזן, חברים שהיו, מחברים שיודעים שאני נמצאת כאן, ואז החבר מגיע, מגיעים חברים דרך חברים. טוב, נחמה בפירנצה, זה הטלפון שלה, כשאתם מגיעים תתקשרו. הרבה פעמים זה גם, הם מעדכנים אותי לפני, שהם מתעדים להגיע לפירנצה, וכדי לוודא שאני פנויה ושאני זמינה, ושנתכנן את היום או יומיים שאנחנו נפגשים. כך שהיום הלקוחות, קהל הלקוחות שלי זה ישראלים שמגיעים מהארץ, חברים של חברים, והרבה פעמים זה גם אפילו הורים לסטודנטים שמגיעים לכאן, כי הילד מתחיל ללמוד, או הילדה מגיעה לחילופי סטודנטים, אז בוא נגיד את זה ככה, סטודנט לא הכי פנוי לעשות להם כרגע איזושהי חוויית היכרות, אז הם מגיעים אליי. מדהים. כן, בעניין של הרוחניות של פירנצה, אני מאוד מסכימה איתך, אני הייתי שם בגיל 18, נחתתי שם, ואיכשהו יצא שגם כן יצא לי ככה להסתובב עם מקומיים, שכמובן הראו לי את המסעדות המיוחדות, המקומות המיוחדים, אבל הייתה לי ממש חוויה רוחנית, ואני לא מגדירה את עצמי כאדם מאוד מאוד רוחני. הלכתי וראיתי את הפסל של דוד, ועמדתי עם חוברת כזאת בשביל לצייר את זה, הייתי ככה בעניין של נכון. לצייר, ועמדתי מולו בערך שעה, אני חושבת משהו כמו שעה לפחות, וציירתי, ופתאום אני מסתכלת מהדף לפסל, ואני רואה שהחזה שלו, הרי הוא כאילו כזה, נכון? החזה שלו מתחיל באמת, לעלות ולרדת, ככה, כאילו נושם. זו הייתה חוויה מאוד מפתיעה ומאוד מרגשת, כאילו, יש שם איזה משהו באומנות הזאת שהוא כל כך חי, נכון, נכון? נכון. אז כן, זו עיר שספוגה ביופי ביופי, ובחיים, בהיסטוריה, נכון, בהיסטוריה ובחיות גם, נכון? כן. האיטלקים, אני לא יודעת איך את... יש דרמות גם בין האיטלקים וגם בין המקומיים. צוחקת ואומרת, הם משוגעים לא פחות מאיתנו בדרך שלהם. לחצות פה מעבר חצייה זה משהו שהוא צריך לפתח כאן מיומנויות, כי הם לא עוצרים. אין את כן, הדבר הזה של בואי נעצור במעבר חצייה. יחד עם זאת, אני אומרת, העיר מביאה איתה, וזה גם משהו שיום אחד פשוט הרגיש לי, וכתבתי לחברה, שזה מרגיש שעוד שנייה העיר מתעוררת במאה ה-14-15, ותכף כל האבירים יצאו כאן עם התלבושות ויסתובבו כאן ברחובות. ודרך אגב, זה לפעמים קורה, יש להם ימים כאלה ואחרים של היום הקדוש הזה והיום המצעד הזה, ופתאום את רואה לך אנשים עם תלבושות ייחודיות שנמצאות כאן בפירנצה. וכן, העיר הזאת היא, שאם רגע נדבר על משפחת מדיצ'י, שבאה ופיתחה את העיר ותמכה באומנים ותמכה בכל התושבים של העיר כדי להביא אותה למקום שהיא נמצאת פה היום, ואפשר לומר שדי העיר חייבת להם לא מעט. הרי הם חיברו ומיזגו בין העולם החילוני לעולם הדתי, העולם החילוני שזה הכנסייה וכל מה שמשתמע לכך, אם זה הבתי כנסיות ואם זה הבזיליקות וכיוצא בזה, לבין העולם הרוחני שיש את הפקידות, את הממשל, נקרא לזה, את המלכים שמגיעים לבקר, את המסחר שיש בין פירנצה לערים נוספות באירופה, כך שהם חיברו ומיזגו. וכן, אני חושבת שיש משהו בזה שיש כאן בכל פינת רחוב, בין אם זה כנסייה מאוד מפוארת,
סוחבת איתה שנות של היסטוריה נגיד את זה, אומנים ספציפיים שמגיעים לכאן, אנשים מפורסמים, זה מוסיף לרוחניות שהעיר הזאת מביאה איתה, ואני חושבת שגם כל אחד ואחד מאיתנו שמסתובב כאן מרגיש שהוא נוסע בזמן, ברגע שאתה פוסע פה ברחובות ובסמטאות של פירנצה. כי כל העולם הזה של רוחניות, אם נסתכל עליו רגע, זה משהו שבאיזשהו מקום הוא חלק מכל אחד ואחד מאיתנו. חלק מאיתנו זה יותר מפותח אצלם, חלק פחות, חלק, יש כאלה שגם מתכחשים לזה. יחד עם זאת, המקריות, או שאין מקריות, מביאה אותנו לשאול האם זה באמת במקרה, או שיש כאן משהו שהוא מעבר, ורגע בואו נסתכל על זה ונחקור אותו בזווית שהיא לא רגע רציונלית, אלא רוחנית. זאת אומרת, את מדברת עכשיו על חוויה אישית של כל אחד מהאנשים שאת פוגשת, או חוויה, או איזה מקריות, אם על איזה אנחנו, מקריות את כלומר, מדברת? גם הנושא פה של מקריות, על איך שהכרתי אני קוראת, אם אני מסתכלת רגע על עצמי, אז המקריות של איך שהכרתי את החברים פה, האיטלקים. שוב, אני גם מגיעה למקום שאין לי כל כך הרבה אינטראקציה, רוב העבודה שלי עם הארץ. המקומיות היחידה כאן זה לקנות קפה, סופר ולהסתובב במוזיאונים. יחד עם זאת, החבר מביא חבר, השיחה שמתפתחת משם, ואז להביא גם לשיחה עם אותם איטלקים את ההתבוננות של העולם הרוחני, גם להם שהם גרים פה שנים, זה נותן נקודת מבט ופרספקטיבה אחרת על העיר. והסתכלות רגע שוואלה, נכון, יש פה, בואו נסתכל על זה קצת אחרת. כן, אני חושבת שתמיד שבאים מישהו שבא מבחוץ, יש לו זווית קצת אחרת, לפעמים מעניינת יותר, לפעמים חדשה. ובעניין של ההיסטוריה, אני חושבת שלאנשים שבאנו מישראל, ישראל היא ספוגה בהיסטוריה, הכל זה לחלוטין. נכון. אין הרבה, יש מקומות אולי כאלה, לא הרבה מקומות בעולם שאני מכירה, שכל מקום שאתה דורך בו, מתחת יש ארכיאולוגיה והיסטוריה, אז זאת אומרת, אחרת, אבל היא אחרת. גם, הרעיון של היסטוריה, מקום ספוג בהיסטוריה, הוא לא זר לישראלים. לא, לא, כן, וזה מזכיר לי שכשלמדתי בירושלים, את התואר הראשון שלי עשיתי באוניברסיטה העברית, הייתי אומרת לירושלמים, העיר הזאת היא ספוגה ב3,000 שנות היסטוריה, מרגישים פה את הקונפליקטים, את כל מה שהיא מביאה איתה, והם הסתכלו עליה במבט של, מה את רוצה מאיתנו? זה ירושלים, אנחנו אוהבים אותה, על מה את מדברת? אז כן, אני חושבת שמאז כבר התחלתי להבין שיש משהו שהוא אנרגטי במקום שאתה מגיע אליו, ומחבר אותך לדברים נוספים שנמצאים בך, ואתה יכול להרגיש את זה. בכל אופן, מדהים. אני גם כן, למדתי בירושלים והרגשתי בדיוק אותו דבר, ובסוף עזבתי, וכשהייתי בפירנצה גם הרגשתי איזשהו חיבור, ואולי אם הייתי איתך שם, הייתי מבינה גם למה. תספרי לי, תני לי סיפור של איזושהי חוויה שעברת עם אנשים, שהייתה מעניינת במיוחד, או הייתה מיוחדת, שהיה שם איזה משהו שקרה, שאת ככה זכור לך ואת ממשיכה איתו לחיים. אה, ב- במפגשים שהם לפעמים אחד על אחד, או שני אנשים שהם מגיעים, נקרא לזה, ההיכרות עם פירנצה מביאה בסופו של דבר אמרנו, לדבר רגע על הבן אדם, לפתח נושאים, להבין רגע זה נוצרת שיחה שאותו בן אדם שמתלווה אליי מספר על עצמו, נפתח ומרגיש הכי בנוח שבעולם, לשתף, להביא את החוויות שלו, אפילו למקום של גם להתייעץ, להגיע לסיטואציה של רגע, באתי עם איזושהי דילמה, יש לי איזושהי תקיעות מסוימת במקום, בסיטואציה כזאת או אחרת בחיים, והמסע הזה וההסתובבות דרך
הסמטאות ודרך הרחובות, ורגע העצירה והאנקדוטה על המקום הזה, או אפילו לקנות גלידה ולשבת ביחד, נוצרת, נוצר מקום נוצרת הסיטואציה שאותו מתלווה, אותו בן אדם שהגיע לחוויה, נופלים לו אסימונים. מחליט לעשות איזה שהן פעולות, מחליט שרגע ממחר בבוקר דברים קצת ייראו אחרת. להגיד שאני יודעת אם כולם הלכו ועשו את העבודה, לא יכולה להבטיח את זה, יחד עם זאת כן מהתגובות ומהאימפקט שאני מקבלת, הם מאוד, אני אומרת, איך נגיד את זה? זה עושה להם את הוואו, זה אומר להם, רגע, שנייה, אני צריך לחשוב על הדברים האלה, או שאני רוצה לעשות את הדברים אחרת, או שאני אתחיל עכשיו כן לחזור בסיטואציה אחת, אחת הבנות אמרה לי, וואלה, הייתי עושה את זה, שכחתי מזה, איפשהו זה נדחק לי, השגרה השתלטה, הזכרת לי שיש לי את היכולות האלה, הזכרת לי שאני יכולה לעשות את זה, והזכרת לי שזה אפשרי. מבחינתי זה מרגש, כי שוב, זה בסופו של דבר, יש את זה לכל אחד ואחד מאיתנו, את היכולות לצמוח, להתפתח, להגשים חלומות. אני מאוד מאמינה בזה שיש לנו את היכולת להגשים את החלומות שלנו. אנחנו צריכים לדייק אותם, אנחנו צריכים את המבוגר שיאמין שיש לנו את היכולות הללו, ולהזכיר את זה פשוט לאחרים. מדהים, כך ואת גם שמבחינתי, דוגמה אישית, זאת אומרת, את לא, את, מה שנקרא, את עושה מה שאת, you walk the walk your talk, talk, מה שנקרא, כן, כן? את עושה מה שאת אומרת, לקום וככה, אומץ, מדהים. כן, לקום ככה, למקום שלא היית בו, להתארגן הכל, אז את לא סתם מדברת, אלא את כן, גם עושה, וזו דוגמה אישית מדהימה. וזה גם מקום שבו את יכולה לחלוק להבין את הקשיים של אנשים אחרים ולדבר איתם על הקשיים שהם אמיתיים, נכון, אבל גם לדחוף אותם, כי את עשית את זה ואין סיבה שהם לא. נכון, ויש לי עוד שאלה, שאני תוהה עם העניין שכשאתה יוצא מהבית שלך, מהשגרה שלך, ונוסע למקום אחר, מהמם, משהו בתודעה שלך קצת נפתח, את נכון, חושב, קצת נפתח, אתה קצת יותר פתוח לרעיונות חדשים, אז בעצם כל טיול שאנחנו עושים בחו"ל זו גם הזדמנות לשינוי פנימי, ואנחנו נכון, לא עושים את זה בדרך כלל בכוונה, אנחנו לא מכוונים את זה. אין אף אחד שמכוון לנו את הדבר הזה. אני מכירה אנשים שנסעו וקיבלו כל מיני החלטות, כי פגשו כל מיני אנשים בדרך, אבל פה כן, יש איזה משהו מאוד מכוון, ואני מבינה שאת מבינה את זה, כמובן, את כן. ההזדמנות הזאת. השאלה אם האנשים שבאים גם מבינים את זה, או שהם פשוט מגיעים והם לא יודעים. אה, אני חושבת שאם אני גם מסתכלת רגע על עצמי כשהייתי נוסעת לטיולים בחו"ל, במיוחד בהתחלה, זה היה לנסוע לטיול. לא הסתכלתי על זה במשקפיים שזה יוצר איזשהו שינוי. זה ללכת, קצת להתרענן, קצת לצאת לחופשה, לראות מקום חדש, לטעום טעמים חדשים, ואחרי זה חוזרים לשגרה. זה היה כמו כולם קוראים לזה, יוצאים לחופש, חופשה, להתרענן, להטעין את עצמנו במצברים. כשאני יצאתי לרילוקיישן, והבנתי את זה גם לפני כן עוד בארץ, שאני צריכה להרכיב משקפיים שייתנו לי התבוננות אחרת, או להסתכל על הדברים אחרת, להיות בפתיחות, לאפשר לדברים גם להגיע, לאפשר לדברים להיות, להתבונן. חלק מהדברים יהיו נכונים לי, חלק אולי הם לא יהיו רלוונטיים אליי, להיות בפתיחות. כן, זה מחייב, שוב, אני אומרת מחייב, כי אני מסתכלת מהנקודת מבט שלי, יכול להיות שאנשים אחרים יגידו לא, מה פתאום. בחוויה האישית שלי, כדי לחוות את העיר, כדי לחוות ולאפשר את ההתפתחות שאנחנו רוצים, אנחנו צריכים לפתוח את המיינד, את הראש, את הלב, ל- למה
לאסנס של אותה עיר שאנחנו מגיעים. אז כן. וואו, זהו. אני באתי לסכם את הכל, אבל אני חושבת שזה היה יותר טוב ככה.